קצת מרשים שבארגון בפינוי המיוחד הבינים. 19 צפויה להתקיים לאחר שתצא קניון איילון, רמת גן וערב בני ברק. בעיני מחאה החליטו על מחאה בני ברק זהו, לאחר רק אני ויוברט. שחברות רק אני ויוברט. חברי הכנסת זה ריקורדינג. אני אגיד, יופי, אני אגיד שלכבוד השיעור האחרון, אנחנו חילקנו בינינו את השיעור הזה, נעביר אותו ביחד בקו, וחשבנו שלנוכח כל מה שעשינו בארבעת המפגשים הקודמים, הדבר שיהיה הכי כדאי לסיים איתו, זה דווקא עם הפתיחה, עם הפתיחה של המשנה, כמקום שבו אפשר להראות ולהיווכח בחלק משמעותי מהמאפיינים של המשנה כמו שהצגנו אותם במפגשים הקודמים. אז זהו, אז אנחנו עם הפתיחה של המשנה, וצביה תפתח את הפתיחה של המשנה. בדיוק. אז אני אעשה ישר share screen, ואתם תראו מה שאני עשיתי כדי להקל עלינו. רגע, מה כתוב כאן? כן הוציא, למה לא יכולים לראות? לא, זה בסדר, אנחנו רואים. רואים? כן. אוקיי. אני גם סידרתי את זה בשורות שורות, ואני גם איכשהו אפיינתי את החלקים השונים, כדי שנוכל להתמצא בזה, כי אמנם הכל עברית, אבל מבחינת הצורת כתיבה והסגנון, זה לא דבר שמי שלא בקיא בזה יכול ככה לקרוא ולהבין, ולכן עשיתי איזה מין מבנה ספרותי כזה. אז אתם רואים את כל הדף, נכון? הירוק זה זמנים, החום זה בעלי מחלוקת האנשים שמשתתפים בדיון, תכלת זה הסמכות של עבודת המקדש, זאת אומרת, מציינים פה איזה שהם דברים שמאפיינים את עבודת המקדש, עבודת הקורבנות, ואדום זה אגדה, שזה גם אגדת סיפור קטן, וגם מה שדיברנו בפעם הקודמת בסופי המסכתות, אז יש גם בסופי המשניות לפעמים. ואנחנו בעזרת החלוקה הזאת, אני חושבת שאנחנו נבין את זה הרבה יותר טוב. וענת אחר כך תדבר על המאפיינים החדשניים שמופיעים פה. אז המשנה כולה, המסכת הראשונה, פרק הראשון, המשנה הראשונה, מתחילה בשאלה. והשאלה היא מאי מתי. זאת אומרת, מאיזה שעה קוראים את שמה בערבית. אני שמתי סימן שאלה כי אין שם סימני שאלה, אני רציתי לציין שיש כאן פתיחה בשאלה. והתשובה היא משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. הכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, זה שנכנס הערב, שיוצאים הכוכבים. וזהו, וזאת התשובה. ותראו שישר הם עוברים לעד. הם מתחילים מאי מתי, וישר עוברים לעד. עד סוף האשמורה הראשונה. הלילה מחולק לשלושה חלקים, וזאת שיטה בשביל להתגבר על העניין של לילות קצרים ולילות ארוכים, בדיוק היום אנחנו משנים את השעון, זה אקטואלי, ולכן השמורה, יש שלוש השמורות, עד סוף השמורה הראשונה זה בערך, אני יודעת מה, 10, 9, תלוי אם זה בחורף או בקיץ, עד סוף השמורה הראשונה. זה דברי רבי אליעזר. ואתם תראו שרבי אליעזר הוא זה שמצמצם את הזמן
באופן מאוד מאוד ברור לעומת האחרים. כי הוא אומר, בסדר, נגיד, מי שיוצאים הכוכבים, עד שליש הלילה. בסדר? וחכמים אומרים, לעומתו, עד חצות. חצות זה זמן ברור, והוא יותר ארוך מאשר עד השמורה הראשונה, עד סוף השמורה הראשונה. אבל רבן גמליאל מוסיף משלו ואומר, עד שיעלה עמוד השחר. עד שיעלה עמוד השחר זה מאוד ברור, עד שנגמר הלילה. זאת אומרת שתפילת ערבית, שמה של ערבית, אפשר להגיד כל הלילה. זה לפי רבן גמליאל. יש שאלות עד כאן? אתם רואים שהשורות האלה זה ממש הלכה פרופר. זאת שאלה על זמנים, ממתי קוראים מתפללים את שמה של הערב, ועד מתי, ויש תשובות, והתשובות, יש כאן שלוש תשובות, תשובה מצמצמת, תשובה באמצע, עד חצות, שהיא מאוד ברורה, הכי ברורה, ועד שיעלה עמוד השחר, שזה הכי מרחיב, וזה רבן גמליאל. וכאן בא סיפור, מעשה שבאו בניו מבית המשתה. מתי באים מבית המשתה הביתה? מן הסתם מאוחר בלילה, כן? הם היו באיזה פאב, אני יודעת, משהו כזה. אמרו לו, לא קרינו את שמה. אמר להם, אם לא עלה עמוד השחר, חייבים אתם לקרות. לקרות זה לקרוא. ולא זו בלבד, עכשיו מוסיפים על הסיפור הזה. הסיפור הזה בא כאיזה מין תקדים, מה שאנחנו קוראים תקדים, דוגמה לאירוע שרבן גמליאל פסק באירוע הזה ואמר לבנים שלו שאם עד עכשיו לא קראתם, אז אתם חייבים לקרוא כי עדיין לא עלה עמוד השחר. זאת אומרת, הלילה עוד לא נגמר. ולא זו בלבד, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. לכאורה את כל, את זה גם אומר רבן גמליאל, אבל זה לא, כי זה הסתם משנה או משהו כזה, זה עריכה של המשנה. זאת אומרת, לא רק שרבן גמליאל אמר לבנים שלו, שהם צריכים לקרוא את שמה בלילה, כי עדיין לא נגמר הלילה, אלא כל מה שאמרו עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. תראו, זה מאוד מוזר, כן? כי קודם אמרו עד השמורה הראשונה, אחר כך אמרו עד חצות, אחר כך אמרו עד שיעלה עמוד השחר. וכאן אומרים שכל מה שאמור עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. וכאן יש שני, תכף אני אתייחס לזה, כשנסיים את כל המבנה כולו, אז נחזור לזה. וכאן יש שני פסוקים שקשורים לעבודת המקדש, שזה דברים שעשו אותם בסוף היום, כן? הם שייכים ליום הקודם, ומצוותן עד שיעלה עמוד השחר, הם מסוג מסתמכים על העניין של המשנה. רגע, יש כאן איזה רעשים. כן, איתן, אם אתה יכול לעשות, לעבור למיוט. כן, מיד. אז עכשיו בסוף שואלים, אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? אם אתם אומרים שהכל זה עד סוף הלילה, שרק בסוף הלילה מתחיל יום חדש, אז למה אתם אומרים עד חצות? ויש כאן תשובה, זה שוב רציונל, כמו שראינו לפני שבוע, כדי להרחיק את האדם מן העברה. ונשאלת פה שאלה מאוד ספרותית. מה זה כדי להרחיק את האדם מהעברה? לאיזה עברה הם מתכוונים? האם העברה היא לא לקרוא קריאת שמה? או האם הם מתכוונים לאיזה עברה אחרת?
מישהו רוצה להתייחס לזה? כן, אני מחכה עוד רגע. תבטלו את המיוט ותדברו אם מישהו רוצה לדבר. לא. תראו, אני, הראש שלי אומר, אבל זה הראש שלי, שבאמת יש כאן גם העניין הזה של לתת הזדמנות הכי רחבה שאפשר, כדי להרחיק אדם מעבירה שמה הוא לא יתפלל, אבל יש כאן עוד דבר. אנחנו צריכים לשים לב שהבנים שלו חזרו מבית המשתה. ובית המשתה זה בטח לא דבר שמאוד משמח את החכמים, שהבנים שלהם מבלים ככה בלילה. הרבה לא השתנה מאז. ואם אנשים צריכים אחרי בית המשתה קצת לנקות את עצמם, או בכל זאת לעשות את הדבר שכן צריך לעשות אותו, אז צריך לתת להם עוד זמן. והדבר הזה באמת מראה לנו דוגמה של משנה, וזאת המשנה הראשונה, שהם מתחילים מהכי חמור, עוברים בהדרגה להכי מקל, הכי רחב, כאילו ההגבלה על זמן התפילה הוא הכי רחב שאפשר, עד שמגיע הבוקר, כן? ויש להם גם רציונל לזה, שזה לא רק בגלל התפילה. ובכלל, לעשות את שני דברים אני רוצה להגיד, א', באמת הרמז הזה שהם באו מבית המשתה באמצע הלילה, אבל יש כאן עוד דבר, שככל שמרחיבים את הגבולות של המצווה, של החוק, ככה הסיכוי הוא הרבה יותר גדול שיקיימו אותו. אז אם מישהו, או שענת, עכשיו את תדברי, ואחר כך אולי אנשים ירצו להתייחס. דיה, אני רוצה כן לשאול משהו, כן. כי אני לא לגמרי מבינה את ההסבר שלך למשפט, אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות, כדי להרחיק את האדם מן העבירה, הלא הם מצמצמים ביחס לרבי גמליאל, לרבן גמליאל. אז כאילו, מה ההסבר? נכון, בסדר, אוקיי, זה כאילו מובן לי. תודה על השאלה, נכון. תראו, כי רבן גמליאל אמר, חייבים לקרוא עד הבוקר, כן? ואז יש כאן משהו של סתם המשנה או חכמים, לא ברור בדיוק מי אומר את זה, ולא זו בלבד. זאת אומרת, לא רק לגבי הבנים שלו, כן, נקבע שהם צריכים להתפלל אפילו שעבר חצות, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. זאת אומרת, שיש כאן איזושהי הכללה, שכל מה שמוגבל עד חצות, בעצם, מורחב. מתכוונים, כאילו מרחיבים את זה לעד עמוד, עד שיעלה עמוד השחר. כן? יש כאן הכללה. ואז הם שואלים, בסדר, אז אם אתם כבר אומרים שאין דבר כזה עד חצות, כי כל מה שאמרו עד חצות זה עד שיעלה עמוד השחר, אז למה הם באמת אמרו בכלל עד חצות? כן? כדי להרחיק אדם מן העבירה. עדיף לא. עדיף עד חצות. אוקיי, יש כאן משהו שהוא קצת מטושטש מבחינת, אם אנחנו קוראים לזה חוק, כן? אבל זה סוג של מין, זה מין הנחיה כזאת. וברגע שיודעים שעד חצות, אמרו עד חצות, אבל בעצם הרחיבו עד הבוקר, אז מצד אחד מעדיפים שאנשים יגיעו הביתה לפני חצות וילכו לישון, משהו כזה, אפשר לחשוב על עוד דברים, אבל אם קורה שלא הלכו לישון עד חצות, או לא התפללו רק עד חצות, אז
אפשר להתפלל עד הבוקר. להגיד קריאת שמע, שזה חלק מהתפילה. ברור? זה לא סתם שאת לא הבנת את זה. לא, כי... באמת לא הבנתי פשוט את המבנה של המחשבה, אבל זה תמיד, נגיד, כשניתנות לך שלוש אופציות, האחרונה היא הקובעת, וההסבר הוא בעצם לאחרונה? כן, תראי, זה כאילו רבן גמליאל, ורבן גמליאל הוא זה שמביאים את הסיפור, אומרים רבן גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר, אוקיי? שכאן כל החלק הראשון עד הסיפור, זה כאילו המשנה בתהרתה, החוק, אוקיי? שיש בו שלושה שותפים, שלוש דעות, דעה של רבי אליעזר, דעה של חכמים, ודעה של רבן גמליאל. ועכשיו הם מפתחים את זה. הם מפתחים את זה עם סיפור, כן? ואז הם אומרים, הסיפור הזה הוא מה שקרה בו, זה בעצם לא רק ייחודי למקרה הזה, כן? אלא הם אומרים, כל מה שאמרו חכמים מהתחצות, בעצם המצווה היא עד שיעלה עמוד השחר. עדיין אפשר לקיים את המצווה, אם עוד לא עלה עמוד השחר. בעצם יש כאן חילוקי דעות שמסתיימים במתווה, כן? המתווה הוא פשרה באמצע, בין שתי הקצוות. פשוט הייתי מצפק למין משפט שכנראה אני לא אקבל אותו, הלכה דרבן גמליאל, כאילו, והוא לא קיים פה, אז באמת בטקסט יש משהו מבלבל. נכון, אבל תראי, זה ממש ברור שכאן בהתחלה זה המשנה, כאן, אתם רואים את החץ שלי, עד רבן גמליאל אומר, עד שיעלה עמוד השחר, יש לזה מבנה של דיון הלכתי, פרופר. אחר כך הם מתחילים קצת לבלבל את המוח, כמו שאומרים, כן? מתחילים סיפור. ואחר כך אומרים שבעצם כשאומרים התחצות, לא ממש מתכוונים התחצות, אלא גם אפשר אחרי זה, כן? ואחרי זה אפילו יש להם נימוק לזה, כן? שקשור לעבודת המקדש. ואז בסוף הם תופסים את עצמם ואומרים, בסדר, אז למה אמרו התחצות? וכאן בא הרציונל. ברציונל הוא כדי להרחיק את האדם מן העבירה. ואמרתי לפני שבוע, אם אתם זוכרים, שההלכה תמיד מתחילה בשאלות איפה, מתי, כמה, והרציונל הוא בשאלה למה. והנה יש לנו את זה פה, אם כן, למה אמרו חכמים מהתחצות? בסדר? מובן איכשהו המשנה הראשונה? טוב. זה שתיקת הודיה. כן? טוב, אז אני רוצה להמשיך מכאן ולומר שקודם כל, צבי, חידשתי איזה רעיון נהדר שהרחקה מהעבירה זה לא רק בעניין שבן אדם... ישכח בסוף להגיד, ולכן כדאי שהוא יגיד יותר מוקדם, אלא זה גם קצת רומז לילדים האלה שהיו בבית המשתה. זה נורא נחמד. ויכול להיות שזה אפילו אמיתי. אבל בעצם אני חושבת שזה פשוט מה שאחר כך, יותר מאוחר, המוראים יקראו לזה לעשות סייג לתורה. זאת אומרת, יש בעצם שתי הדעות ביחד הן מתקבלות, לא אחת מהן. כי אומרים עד חצות, אבל מרשים עד שיעלה עמוד השחר. זאת אומרת, שתי הדעות האחרונות ביחד מרכיבות את ההלכה כפי שהיא מתהווה בסופו של דבר. וגם עם החידוש הזה, שבעצם כשיש שתי אפשרויות, אז הראשונה בעדיפות, אבל היא לא מבטלת את השנייה. אני רוצה על גבי הדברים האלה להוסיף, שבעצם אני חושבת שהמשנה הראשונה שפותחת את הקובץ כולו, המשניה הראשונה, כן, היחידה הקטנה הראשונה בתוך הקובץ השלם, ששניהם נקראי משנה, נותנת ביטוי לחלק גדול מהחידושים ומהמאפיינים של המשנה,
כמו שדיברנו עליהם בפעמים הקודמות, ואני רוצה לפרט. וצביה, נעזוב את הדף שלי, נשאר עם הדף שלך, בסדר? אז הדבר הראשון, זה שכבר בשאלה שאיתה מתחילים, מופיע מושג שנקרא שמה. עכשיו, זה לא מושג מהתורה. אין בתורה את המושג הזה, קריאת שמה. קריאת שמה מכילה שלושה קטעים מהתורה. ענת, לא שומעים אותך, משהו לא בסדר אצלך. אה, באמת? לא, אני שומעת. אני שומעת אותה לגמרי בסדר. אולי זה אצלך, תגביר קצת את הרמקולים או משהו. את המיקרופון, לא, את הרמקולים. אז אני ממשיכה. קריאת שמה זה חבילה של שלושה קטעים, כן? שהקטעים עצמם הם מהתורה, אבל בתורה לא כתוב שזה קריאת שמה. הם לא מוגדרים ככה בתורה. מי שמגדיר את זה כקריאת שמה, זה מישהו שנמצא איפשהו בין התורה ובין הפתיחה של המשנה. אין לנו אותו, הוא איננו. קריאת שמה כאן לא אומרים לנו מה זה, אלא מיד שואלים אותנו שאלה, מתי צריך לקרוא את זה? כלומר, המושג כבר קיים, הוא כבר אמור להיות מובן מאליו, הוא כבר אין עליו שאלה, אבל הוא בעצם מצוי איפשהו בחלל הזה, בין המשנה ובין התורה, וזה שהמשנה מתחילה בפתיחה שלה, על ההתחלה שלה, לדבר על מושג שהוא בעצם לא קיים בתורה, זה, אפשר לראות בזה את הסימן המובהק ביותר לכך שלפנינו בעצם יצירה חדשה, כן? יצירה חדשה שעל ההתחלה מביאה לנו גם מושג חדש. אבל מה היא עושה עם המושג החדש הזה? הדבר הראשון שהיא עושה איתו, היא קושרת אותו לבית המקדש, כן? היא אומרת ממתי? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, וצביה עשתה פה יפה שהיא צבעה לנו גם את הקטעים בהמשך, שהם קשורים לעבודת הכהנים בבית המקדש. ובעצם המסר שעובר כאן הוא שקריאת שמה בפרט, ובעצם התפילה כולה, הם התחליף לעבודת הקורבנות בבית המקדש. זאת אומרת, עד עכשיו הייתה לנו יהדות מקדשית, ביהדות המקדשית העיקר היה העבודה של הכהנים בבית המקדש והקורבנות שהם מועלים שם. עכשיו אין לנו יהדות מקדשית, יש לנו יהדות חדשה, מה העיקר ביהדות החדשה? קריאת שמה ותפילה. זאת אומרת, קריאת שמה, הקריאה, הדיבור והתפילה יחליפו את העלאת הקורבנות, כן? שזה אחד הרעיונות החשובים ביותר של חזל, ומזה זה מתחיל. בעצם מה המשמעות של זה? שבית הכנסת מחליף את בית המקדש. יש לנו יהדות שהיא מבוססת על מה שהיה, על מה שמופיע בתורה, על ההוראות של התורה, ועל בית המקדש ועל הפולחן שהתבצע בו, כפי שהתורה מורה לנו, אבל היהדות החדשה הזאת מתמירה את זה למימד אחר, מהעלאת קורבנות למילים, כן? מה שאחר כך רמב"ם, מאוחר יותר הרמב"ם, יסביר מאוד יפה, שבעצם יש כאן התפתחות רוחנית, כי בשלב מסוים אנשים היו זקוקים לקורבנות, ממש, לקורבנות של ממש, לקורבנות של בשר ודם, לקורבנות של בעלי חיים, כדי להביע את נאמנותן לאלוהים. אחר כך הם עולים לדרגה יותר גבוהה, ומספיקה להם המילה כדי להביע את האמונה, והתפילה מחליפה את הקורבנות, והרמב״ם אגב מדבר על שלב עוד יותר גבוה, שיגיע בעתיד, שכבר דרגת האמונה של היהודים תהיה כל כך גבוהה, שהם אפילו לא יצטרכו את המילים, הם לא יצטרכו את התפילה, האמונה תתבטא בשתיקה. כן? השתיקה היא תהיה בעצם פסגת האמונה הדתית בסופו של דבר, בסיומו של התהליך, ואנחנו בתוך התהליך, כרגע אנחנו משתמשים במילים, ואגב, באמת מה שפותח את התפילה, תפילת העמידה, תפילת 18, שזה מה שנקרא אצל חזל תפילה, זה העמוד התווך של הסידור התפילה, פותח את התפילה, לפני שמתחילים את התפילה, יש למעלה בסידור, באותיות קטנות כתוב, נשלמה פרים שפתנו, שזה איזשהו פסוק מזכריה נדמה לי, או מאחד הנביאים, והמשמעות של זה, כשזה בתוך הסידור, זה שבמקום להקריב קורבנות של פרים בבית המקדש,
אנחנו נשלם עכשיו בשפתנו, במילים שלנו, את, את מה שפעם הקורבנות שילמו, כן? נשלמה פרים שפתנו, כך פותחים את התפילה. אז שתי השורות הראשונות, אני חושבת שהן ביטוי מובהק לחידוש העצום של המשנה אל מול התורה, מצד אחד, ומצד שני, להמשכיות שהמשנה בונה מהרגע הראשון לתורה ולמה שהיה בעולם הקודם, בעולם המקדשי, בעולם של בית המקדש. זה שני הדברים הראשונים ככה שעולים פה, מושג חדש ומיד קישור של המקדש לעבר היהודי לבית המקדש. הדבר הבא שעולה פה מאוד חזק, מחלוקת. העובדה שהמשנה היא בעצם יצירה קולקטיבית, ששותפים לה אנשים רבים וקולות רבים, ושהיא מלאה בחילוקי דעות, והיא על ההתחלה מביאה לנו חילוק דעה, כן, ביחיד, מביאה לנו דעה חלוקה, וזה לא משנה אם הדעה עד כמה המשמעות שלה. עצם זה שיש כמה בעלי דעה, וכל אחד מבעלי הדעה מוזכר בשמו, כן, יש את רבי אליעזר, יש את רבן גמליאל, ויש את הרוב. הרוב אי אפשר להזכיר את השמות של כולם, אז זה חכמים. עצם זה שיש כמה דעות וכמה בעלי דעות, כמאפיין, ושהם יוצרים ביחד מחלוקת, כמאפיין מאוד מרכזי של המשנה, וכמייחד את המשנה לעומת קבצי חוקים רגילים. זה הדבר הבא שאנחנו ככה יכולים לראות כאן בצורה מאוד מובהקת, כמאפיין של המשנה. עכשיו ברח לי. כל זה רציתי שיהיה לכם מול העיניים, אבל יש לנו קצת בעיה עם העברה, אז אני אומרת את זה בלי שזה יהיה מול העיניים. כן, הדבר הבא שאני רוצה להראות כאן, דרך הדוגמה של המשנה הראשונה... ענת, סליחה, את רוצה שאני אעשה לך זה? שאת רוצה... לא, לא נורא, לא נורא. אנחנו אני חושבת שאני מסתדרת. הדבר הבא זה שבמקרה או שלא, אחד השמות שמוזכרים כאן זה רבן גמליאל, כן? רבן גמליאל, הסבא של רבי יהודה הנשיא, של רבי, כן? ובאמת הדמות המשמעותית הראשונה בשושלת הזאת של שהוא מייסד אותה, שושילתא דרבן גמליאל, השושלת שמכאן ואילך עומדת בראש מוסד הנשיאות הארץ ישראלי, בעצם מנהיגה את הציבור היהודי בארץ ובמידה מסוימת אפילו בכל העולם, ולצידו החכמים בעצם נזכרים כאן בשתי השורות האלה, נזכרת ההנהגה החדשה. במקום ההנהגה של כהן גדול וכהנים, מה שהיה לפני כן, עכשיו יש לנו נשיא, רבן, כן? רבן זה התואר של הנשיאים, רק הנשיאים נקראים רבן, נשיא וחכמים, זה הצגה של מנהיגות חדשה, שזה גם יש לה כינויים אחרים, אבל גם יש לה, בתוך הכינויים כבר גלום השינוי העצום, שלא מדובר בכהנים שנולדו כהנים ולכן הם המשרתים בבית המקדש ומתוקף זה הם גם מהווים הנהגה רוחנית ופוליטית גם של הציבור היהודי, כמו שהיה עד עכשיו, שהכהן הגדול היה בעצם נציג הציבור היהודי, ראש הציבור היהודי, נציג שלו גם בפני השלטון הרומי, והמעמד הכהנים היה המעמד החזק בחברה היהודית. עכשיו במקום זה יש לנו נשיא וחכמים, והחכמים, גם הנשיא עצמו הוא חכם, הוא החכם הגדול מכולם, הוא רבן של כל הרבנים האחרים, כן, הוא רבן של ישראל, הוא רבן של, הוא ראש הרבנים, וכל החכמים שהם כולם רבים, והם מקבלים את התואר שלהם מתוקף לימודם, לא מתוקף זה שהם נולדים למשפחה שהיא מראש מוגדרת כמשפחה מיוחסת, שזה הכהנים, אלא הם חכמים מתוקף זה שהם למדו, והם נהיו חכמים, והם רכשו את התואר רבי דרך הלימוד שלהם. אז אפשר להוסיף כאן משהו? כן. לפי מה שאת אומרת, היה הגיוני שהאדם הראשון שיוזכר בפתיחת המשנה, יהיה הרבן גמליאל. אבל לא היא, אלא דווקא רבי אליעזר הוזכר ראשון, ועל זה אני רוצה להקריא מה שכותב שי עגנון.
הוא כותב ככה, התנה הראשון שמוזכר בתחילת המשנה הוא רבי אליעזר, כדי לחלוק כבוד לזרעו של משה רבינו עליו השלום, קבע רבי את דברי אליעזר בתחילת המשנה, שרבי אליעזר מזרעו של משה היה, ונזכר 410 פעמים. יפה מאוד, איפה זה אצל שי עגנון, תגלה לנו? במאמר שנקרא משמני הארץ. איזה יופי. אז אני רוצה אבל בכל זאת... דענת, סליחה. יש להניח שהמהלך הוא הפוך, שבגלל שרבי אליעזר מוזכר ראשון במשנה, אז היה צריך לתת לו איזשהו ייחוס מסוים, כן, מבחינת התהליך. אז אני רוצה להגיד ככה, אין סיכוי שמישהו בתחילת המאה השנייה, הראשונה השנייה על הספירה, יודע שהוא מתייחס למשה, אין סיכוי כזה, אבל באמת נזכר אחר כך באיזשהו מקור מאוחר יותר, שרבי אליעזר, ומכל מקום, אני רוצה להוסיף על הנימוק הזה שהוא מצאצאי משה, שיש לנו את האמירה הידועה ששלוש שנים, נמשכה המחלוקת בין בית הלל ובית שמאי, ובסופו של דבר יצא בת קול ואמרה, אלה ואלה דברי אלוהים חיים, והלכה כבית הלל. ולמה ההלכה היא כבית הלל? מפני שנוחים ועלובים היו, ושונים את דבריהם ואת דברי בית שמאי, שלא כמו בית שמאי, שלא שנו את דברי בית הלל, אז בית הלל שנו גם את דברי בית שמאי, ולא עוד, אלא ששנו את דברי בית שמאי לפני דבריהם. וכבר במשנה הזאת הראשונה, הם עושים את זה. כי רבי אליעזר הוא משתייך לבית שמאי, והדעה שלו היא זאת שנדחית. אבל הם מביאים אותה הראשונה, כן? הם מביאים אותה הראשונה, ועושים לו את הכבוד להיות ראשון, ודווקא הדעה האחרונה היא תמיד הדעה שבסופו של דבר מנצחת, היא הדעה ההיללית, ההיללית בהי, כן? שבסופו של דבר מתקבלת ומשתמרת, ומהבחינה הזאת יש כאן איזשהו מהלך של צניעות עקרונית, שמזכירים גם את היריב, מזכירים אותו אפילו ראשון, ומזכירים אותו ראשון בעיקר כשהוא גם המפסיד. עושים כבוד למפסידים, זה דבר נורא חשוב, אולי גם חשוב לנו היום. אז רבן גמליאל, שהוא מוזכר כאן אחרון, קודם כל זה כבוד, זה בעצם כבוד, כי אם הוא אחרון, אז ההלכה היא כמוהו. וזה שיש מי שנזכר לפניו, זה חלק מאיזשהו מהלך רחב יותר של צניעות בסיסית של בית הלל ושל הדרך שבה חכמים מתעדים את כל המחלוקות באשר הן, גם מחלוקות של בית הלל ובית שמאי, וגם אחר כך כל המחלוקות בעקבותיהם, שמתגלגלות בעקבותיהם, יש כאן משהו מאוד יפה וצנוע, ומה ששי עגנון כותב זה גם יפה. גם אם זה לא נכון מבחינה היסטורית, זה יפה מבחינה ספרותית. אז יש עוד משהו. יש לי עוד משהו יפה. כן. היה מקובל בסנהדרין, שהיו שואלים את הדק הרבנים על סוגיה שנדונה, מי הקטן אל הגדול. מי הקצה על פנימה. כדי שהגדול לא ישפיע על דעתו של הקטן. נכון. אז יכול להיות שגם פה זה ככה. נכון, נכון. זאת הפרוצדורה שלהם. כן, נכון, יפה. ויש עוד פנינה פה במאמר של שי עגנון, שקשורה למילה מאימתי. זאת אומרת, המשנה מתחילה כמו בראשית, המשנה מתחילה באימתי. וכותב כך עגנון, המשנה מתחילה בתיבה מאימתי קוראים שמה, בימי חורפי שמעתי מהמוכיח הגדול החסיד רבי אפרים עליו השלום, שאמר מאימתי לשון אימה, וכתב רבי יצחק לוריה מאימתי מלשון אימה ופחד, שקוראים קריאת להגן מאימת המזיקים. נפלא. ושמתחילים את המשנה ממה ופחד, זה מאוד יפה. אז אני חושבת שאתה צריך לשלוח לנו את הקטעים האלה ונצרף אותם להקלטה, ההגיגים של שי עגנון על המשנה הזאת, ולמה ככה נפתחת המשנה, זה מאוד יפה. תודה.
אבל ענת, אני רוצה להגיד משהו לגבי העניין הזה של ההשוואה בין, בין התחלת המשנה להתחלת התורה. התורה מתחילה במסמר. בהתחלה היה ככה וככה וככה, כן? לא משנה מה שהכל הטילי טילים על הבראשית. ופה זה נפתח בשאלה, אני רוצה להדגיש כאילו את מה שאמרתי בהתחלה, שכשחושבים על, על בראשית, זה עוד יותר בולט. איך מתחילים קודקס כל כך גדול, בלי אף מילת הקדמה, בלי אף מילת סמכות, בלי אף, פשוט שאלה. נכון, שאלה. אני רוצה להוסיף על זה עוד משהו, לעומת המסמר, ששאלה, לא רק שצריך לענות עליה, אלא שאלה כשלעצמה זה דבר דיאלוגי. כי אם יש שאלה, חייבת להיות תשובה. או יותר מאחת. נכון, או תשובות. וזה מאוד מדגיש את האופי הדיאלוגי של המשנה, שזה יצירה של, זה יצירה של ריבוי קולות, של מגוון של דעות ומגוון של חכמים, של, של שותפים ושל קולות רבים, לעומת באמת התורה, או לפחות בראשית, הפתיחה של בראשית, שהיא מאוד מונולוגית ומאוד מעמידה במרכז את האל האחד שעושה ואומר, והיא לא, היא מונולוגית, היא לא דיאלוגית. טוב, יופי. אז אני רוצה להגיע למאפיין האחרון, שעולה כאן ככה כבר מהמשנה הראשונה ושדיברנו עליו, וזה העניין של המעשה. בשיעור שהקדשנו, שהצביע לימדה את המעשה של חוניו, ושהוקדש לשילוב שבו, לשילוב שנעשה במשנה בין הלכה ובין אגדה, ראינו ככה דוגמה מאוד מפותחת של זה, של חוני. אז פה הדוגמה היא מאוד מצומצמת, זה שתי שורות, האדום זה בסך הכל שתי שורות, אבל המעשה הוא שתי שורות, אבל עצם זה שעל ההתחלה מביאים לנו, מביאים לנו איזושהי הלכה, איזשהו חוק, אבל מיד מטבלים אותו בניחוח של מעשה, שיש בו משהו מאוד אישי, כי המעשה הוא לא מעשה בדין, זה מעשה בתוך המשפחה, זה הילדים של רבן גמליאל שבאים מהמשתה, מבית המשתה, ומשוחחים איתו באמצע הלילה, ושואלים אותו והוא עונה להם, יש משהו סיפורי במעשה הזה, למרות שהוא גם מתפקד כתקדים משפטי, כמו שצבי אמרה, זה מאוד נכון, אבל יש לו גם אופי, למרות שהוא כל כך קצר ותמציתי, יש לו אופי של סיפור. והשילוב הזה של, של סיפור וחוק, והיחסים המורכבים בין הסיפור והחוק, הם הרבה פעמים יחסים מאוד מורכבים, כמו שראינו על חוני, שם זה היה מאוד בולט, המורכבות. זה מאפיין ככה נוסף שהדגשנו אותו בלימוד שלנו, את ה, ב, לאורך הפרקים. עכשיו אני צריכה באמת את ההמשך גם. צביה, אז בואי ננסה, בסדר? תורידי כן, את שלך. כן, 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 מיד. תורידי את שלך ותעבירי לי את הקוסט, ואני אנסה להעלות את, את הדף שלי, ואני בינתיים אומר למי שהצטרף אלינו קצת באיחור, שאנחנו בכל מקרה רוצות לסיים בשבע וחצי, כי אז אנחנו נעבור מיד לטלוויזיה ולגלנט, כדי לשמוע את מה שיש לו לחדש לנו, אז המפגש הפעם יהיה קצת יותר קצר, אבל אנחנו, מכיוון שכך, אנחנו גם קצת מזדרזות, ואני חושבת שנספיק, נספיק. אה, יופי, צביה, זה עבר אליי ואני מעלה עכשיו. יופי. רואים? רואים, נכון? כן. יופי. אפילו אני אגדיל את זה קצת. אז מה שאני מעלה כאן זה את הפרק כולו, לא רק את משנה א', אלא גם את הפרק כולו, שאת ההתחלה שלו, את משנה א', אנחנו כבר מכירים עכשיו, ממתי קוראים את שמה בערבית, וכולי, מה שלמדנו כרגע, רק בלי השורות והצבעים היפים שצביה הכינה לנו. ואני רוצה לראות לכם את ההמשך. משנה ב', ממתי קוראים את שמה בשחרית? שימו לב, התחילו עם אותה שאלה בערבית, ומשנה בית עוסקת בקריאה השנייה של קריאת שמה, שזה בשחרית,
וזה הולך כאן לפי, לא לפי סדר היום, אלא דווקא לפי סדר היממה היהודי, כן? היממה היהודית מתחילה עם השקיעה, מתחילה בערבית, ולכן הערבית ראשונה, והשחרית באה אחריה, וקריאת שמה מושמעת נקראת, אמורה להיקרא פעמיים ביום, ערב בוקר, לפי הפסוק שמופיע בתוך הקריאת שמה, ובשוכבך ובקומך, כן? שזה המועדים שצריך לקרוא אותה. ואני רוצה להראות כאן, הפרק הזה הוא מאוד קצר, יש בו, שימו לב, אנחנו א', ב', ג', ד', ה', יש בו חמש משניות. ואני רוצה להתעכב עוד קצת על משנה ג', ואחר כך לקפוץ למשנה האחרונה, לסיום, והיא כבר מקשרת אותנו גם בליל הסדר ולהגדה של פסח, המשנה שאנחנו מכירים אותה מהאגדה, לא תמיד מבינים אותה, אז עכשיו יש לנו גם הזדמנות להגיד עליה איזה מילה ולהסביר אותה. המעניין שבבית גם כן מתחילים ברבי אליעזר, נכון. אמנם אחר כך זה רבי יהושע, כן. נכון, וגם כאן דוחים את הדעה שלו בעצם, כן? מביאים אותה ראשון, מביאים אותו ראשון ודוחים אותו. גם בגימל אומרים, בית שמאי אומרים, ואחרי יופי, זה... יופי, יופי. אז בעצם בשלושת המשניות הראשונות, יש לנו בהתחלה בסמוי ואחר כך במשנה גימל בגלוי, את המתח המאוד משמעותי בין בית הלל ובית שמאי. וזה מתח שבעצם משפיע ומקרין על כל המשנה, ואני אגיד אפילו יותר מזה, על כל הספרות התלמודית. כל הספרות התלמודית מצויה במתח הזה בין בית הלל ובית שמאי, והמתח הזה הוא לא על הקלות מול החמרות, כמו שאנחנו אוהבים לחשוב, שבית הלל מקילים ובית שמאי מחמירים, הוא הרבה יותר עמוק, הוא הרבה יותר עקרוני, ואנחנו גם לא נוכל כאן להסביר את כולו, אבל במשנה ג' המתח מובא בצורה מאוד קונקרטית, חברתית, אז אני רוצה להראות לכם. בית שמאי אומרים, בערב כל אדם יתו ויקראו, ובבוקר יעמודו, שנאמר, וזה הפסוק שמופיע בתוך קריאת שמה עצמה, ובשוכבך ובקומך. זאת אומרת, צריך לשכב בערב וצריך לקום ביום. צריך, בתנוחה המסוימת הזאת, צריך להגיד את קריאת שמה בערבית, ובתנוחה המסוימת הזאת צריך להגיד את קריאת שמה בשחרית. ובית הלל אומרים, כל אדם קורא כדרכו, שנאמר, בהמשך הפסוק, שמה, ממש בהמשך, ובלכתך בדרך. כלומר, תעשה את זה כדרכך, יש כאן מדרש, בלכתך בדרך, לא במשמעות שכשאתה הולך בדרך, אלא בדרך המקובלת עליך והמתאימה לך. אתה לא צריך תנוחה מסוימת, אומרים בית הלל, אלא איך שמתאים לך. אם כן, למה נאמר ובשוכבך ובקומך? עכשיו, השאלה שנשאלת כאן באופן אנונימי על ידי המחבר, או אולי נשאלה על ידי בית שמאי כהתרסה לבית הלל, אבל בכל מקרה, השאלה היא לבית הלל. אם אתם אומרים ששוכבך וקומך זה לא ציון של... של תנוחה, אז למה זה נאמר? למה זה חשוב להגיד את זה? ואז התשובה שבית הלל נותנים לזה, בשעה שבני אדם שוכבים ובשעה שבני אדם עומדים. כלומר, בית הלל אומרים, אנחנו קוראים ובשכבך ובקומך, במובן של בזמן הליכה לישון ובזמן הקימה, לא באופן אלא בזמן. ואז שוב מובא סיפור קטן. אמר רבי טרפון, אני הייתי בא בדרך, ויתתי לקרות כדברי בית שמאי. רבי טרפון הוא תלמיד מובהק של רבי אליעזר, ורבי אליעזר הוא החכם שמשמר את דעות בית שמאי, הוא השמותי, ככה הם קוראים לו שמותי, כן, שייך לבית שמאי, ורבי טרפון מתפאר שהוא נוהג כבית שמאי. הוא אומר קריאת שמה בבוקר ובערב, אבל הוא אומר את זה כמו שבית שמאי מחייבים, בשכיבה ובעמידה. וסיכנתי בעצמי מפני הליסטים. כלומר, הוא באמת היה בדרך, אבל מכיוון שזה היה קריאת שמה של ערבית, אז הוא נשכב שם באיזשהו מקום באמצע הדרך, ובמקום שהיו בו שודדים, ליסטים שודדים, והוא אומר, אני סיכנתי את נפשי כדי לקיים את המצווה, לא כמו שאתם אומרים, בית הלל, אלא כמו שאנחנו אומרים, בית שמאי. אמרו לו, כדאי היית לחוב בעצמך, שעברת על דברי בית הלל. עכשיו, כדאי היית לחוב בעצמך כאן, במשמעות שלהם,
זה עברית, אבל במשמעויות קצת שונות משלנו, כן? הם אומרים לו, מגיע לך. חבל שלא לא שדדו אותך, חבל שלא נפגעת, כן? כדאי היית לחוב בעצמך, כי עברת על דברי בית הלל. זאת אומרת, הם אומרים לו, מתיחים לו, אני לא יודעת באיזה טון, חבל, אין לנו כאן את הטון, כן? אני לא יודעת אם אומרים לו את זה בבדיחות הדעת או ברצינות, אבל הם כועסים עליו על זה שהוא ממשיך ונוהג כבית שמי, כי מבחינתם אחרי החורבן כבר כולם מחויבים רק לבית הלל ולא לבית שמי, וצריך להפסיק את הנוהג הזה של בית שמי, את הנוהגים של בית שמי למיניהם, כן? וגם את הנוהג הזה, והם אומרים לו חבל שלא קרה לך שם משהו כשנשכבת באמצע הדרך בשדה, במקום לעמוד ולקרוא באופן שאתה, באופן ספונטני, בלכתיך בדרך, כמו שכתוב, וכמו שאנחנו מחייבים. אז זאת משנה ג' הנחמדה, שכבר בעצם מעלה על פני השטח את מה שחבוי מתחת לפני השטח, גם בשנה א' וגם בשנה ב' וגם בהמון מקומות, את המחלוקת המרה בין בית הלל ובית שמי, ואת האופן שבו המחלוקת הזאת מסתיימת, היא מסתיימת כהכרעה כבית הלל, כדעת הרוב, אבל הרוב משמר את המקום של המיעוט במידה מסוימת, על ידי זה שהוא מצטט אותו ומצטט את בית הלל ואת החכמים של בית הלל ומזכיר את הדעה שלהם, אבל בעצם מחייב לא לנהוג כמותם, כמו שאנחנו רואים במשנה ג'. בית שמאי. של בית שמאי, כן. ענת, אני חושבת שהאופן שבו משתמשים פה בסיפור, במעשה, הוא ממש, איך להגיד, מראה, מציג, בצורה מאוד ביקורתית, מציג איזושהי ביקורת מאוד שקופה, מאוד פלסטית, על בית שמי. כן? מה זה לשכב? מה, תמיד אתה במיטה, תמיד אתה בבית, כן? כן, זה... והסיפור פה הוא סיפור כאילו על בן אדם אחד, אבל הוא בעצם סוג של... סוג של ביקורת על הביקורת הזאת לפחות. אבל ביקורת מאוד מוחשית. כן. במקום להגיד מה יהיה אם יהיה פה, ומה יהיה אם הוא יהיה שם, ואי אפשר בכל מקרה, ואי אפשר בכל הזדמנות, מספרים סיפור. והסיפור הזה שווה המון. כן. זה התמונה ששווה, אין להם תמונות, אבל זה התמונה שלהם ששווה אלף מילים, כן? זה תמונה שאפשר בהחלט להמחיז את התמונה ש... מתוארת בסיפור. יופי. אני קופצת למשנה האחרונה בפרק, למשנה ה' ואיתה נסיים. משנה ה' מוכרת לנו, כי היא ממש טקסט שמופיע בהגדה. ההגדה שבידינו, הגדה של פסח, מצטטת הרבה משניות, גם הרבה פסוקים מהתורה, אבל גם הרבה משניות, והיא מצטטת אותם הרבה פעמים שלא בהקשרן, ומי ש... מי שרוצה להיות נאמן למסורת וקורא את האגדה ברצינות, אז הוא קורא את זה, אבל מכיוון שזה לא בהקשרו, גם הוא לא יכול להבין את זה. אז הנה הזדמנות להבין לפחות קטע אחד מהאגדה, והקטע הוא כזה. מזכירים יציאת מצרים בלילות. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומה. שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. והמדרש הזה של בן זומה, הסיקו שצריך להזכיר את יציאת מצרים בלילות. עכשיו בעצם על מה מדובר כאן? מדובר כאן עדיין על קריאת שמה. כל הפרק הזה, פרק א' של המשנה, עוסק בקריאת שמה, הוא לא עוסק בהגדה של פסח, הוא לא עוסק בפסח בכלל. הוא עוסק בקריאת שמה. לקריאת שמה יש, כבר אמרתי, בעצם שלוש פסקאות מהתורה שקוראים אותם, והנוהג שנהג לפני כן, לפני שהדברים האלה, לפני בן זומה, כן? לפני שהדברים האלה נכתבים, היה שבבוקר קוראים את כל שלושת הפסקאות, ובערב קוראים רק את שתי הפסקאות הראשונות. עכשיו, אני לא אעריך כאן, כי אנחנו באמת כבר מתקרבים לסוף, אבל שתי הפסקאות, רגע, נדמה לי שכתבתי את הפסקאות, לא כתבתי אותם כאן, שתי הפסקאות
ראשונות לא מזכירות את יציאת מצרים. רק בפסקה השלישית נאמר אשר הוציאנו מצרים, באותו פרק, בפרק בדברים, פרק תזיין, בפסקה הזאת שנכנסה לקריאת שמע, היא מסתיימת במילים, למען תזכור את יום יציאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. זה הפסוק עצמו, כן? נזכרת כאן יציאת מצרים. עכשיו, מה שאומר כאן רבי אלעזר בן עזריה, רק עכשיו שאני כבר זקן, זכיתי שהכניסו את הפסקה השלישית לתוך קריאת שמע, ועכשיו מזכירים את קריאת שמע, מזכירים את יציאת מצרים גם בקריאת שמע של ערבית, גם בלילות, לא רק בבקרים, בקריאת שמע של שחרית, אלא גם בקריאת שמע של ערבית. בעצם רבי אלעזר בן עזריה מתפעל פה מכך שמזכירים את יציאת מצרים יום יום, פעמיים ביום, בבוקר ובערב, במסגרת קריאת שמע, בכלל לא קשור להגדה. זה שזה נכנס אחר כך להגדה, זה מטעמים אחרים של השיקולים של אורחי ההגדה, שאגב זה פחות או יותר אותו דור, כן? דור אחד הלאה, שעורכים את ההגדה של פסח, זה, ולכן גם השמות האלה מופיעים הרבה בהגדה, הם מחליטים להכניס את זה לתוך ההגדה מנימוקים שצריך לעמוד עליהם לחוד, כשמסתכלים על ההגדה. אבל בעצם ההקשר המקורי זה המשנה שמסיימת את פרק א' במסכת ברכות, והמשנה הזאת עוסקת בקריאת שמע ובעיצוב הסופי האחרון של התוכן של קריאת שמע, לא רק הזמנים, כן? אלא גם התוכן, מה אומרים מתי. אז אומרים הכל גם בבוקר וגם בערב לפי ההוראות, לפי הפירוט שניתן כאן בפרק הזה. ואני רוצה לסיים, אני רוצה לסיים במילים כלליות על המהלך שעשינו כאן לאורך חמשת המפגשים האלה. קודם כל אני רוצה להודות באופן אישי על ההזדמנות הזאת, מכיוון שהייתה לי הזדמנות נהדרת גם לעבוד עם צביעה, ובעצם העבודה הזאת המשותפת על הסדרה והמחשבה מה להביא, שבעצם הייתה מחשבה על מה מייחד את המשנה, מה מאפיין את המשנה ומה מייחד אותה, ובמה היא מחדשת לנו משהו, לעומת מה שקודם לה, זה היה לנו לימידה שלנו. למדנו המון ככה בצורך לחדד את הדברים לעצמנו, לפני שאנחנו מביאות אותם לכאן, התחדדו לנו הרבה דברים באפיונים של המשנה, ואני מאוד מקווה שככה משהו מזה גם הצלחנו להעביר, וקצת לקרב את הרוח של המשנה גם אלינו כאנשים חילוניים של עקרונית לא מחויבים להלכה, ועדיין יכולים לראות את החידוש ואת המהפכנות ואת החשיבות ההיסטורית של הטקסט הזה, שהוא קשור ברבי יהודה הנשיא, השכן האהוב שלנו. השכן האהוב שלנו? שלי הוא ממש שכן, אני ברחוב שרת, הוא שכן שלי. יש לי שאלות. אוקיי. טוב, כמובן שאני למדתי המון, ובאמת ההתמחות שלי וההתמחות של ענת, ממש במקרה הזה, אני חושבת שבכל מיני הזדמנויות זה יכול להיות, משלימות אחת את השנייה, התמחויות, כן, משלימות אחת את השנייה, ובכלל גם ההרגשה שהגיע הזמן לעשות את זה, ענת חדשה, ואני כבר כל כך הרבה שנים, אנחנו מדברים על המשנה ועל רבי יהודה הנשיא, ורבים מאיתנו, אני לא אגיד כולם, באמת המושג מה יש שם, מה זה הדבר הזה, כן? שקוראים לו משנה, חוץ מלדעת שזה קובץ חוקים, אני חושבת שזה פתח צוהר לכולנו. אם אפשר להוסיף עוד איזה פנינה של שי עגנון, אז אני אקריא, בספר ד' היכלות אמרו, מי שקורא שישה סדרי משנה, נמשך עליו חוט של חסד.
נהדר. אם אפשר לשאול שאלה? כן, נו. אני רוצה... כן, יוברט. כן, זה דברים יותר פשוטים אולי, עכשיו אני קצת יודע יותר מה זה המשנה, אבל מה, איך יודעים מה, מה שרבי יהודה הנשיא עשה בכל המאסטרפיס הזה? וממתי ממתי הגרסה העתיקה ביותר שיש לנו? אז אנחנו כבר אמרה פעם, כן. אנחנו לא באמת יודעים עד כמה רבי יהודה הנשיא התערב בתוך הטקסט עצמו. כן? אנחנו לא באמת יודעים את זה. אנחנו יודעים שמי שעורך את המשנה עוד לפניו זה רבי מאיר, ואחר כך רבי עקיבא, סליחה, הפוך, רבי עקיבא ואחר כך רבי מאיר, רבי עקיבא ואחר כך רבי מאיר, ושבעצם רבי מקבל טקסט שבמידה רבה אולי כבר עבדו עליו רבות לפניו, ולא ברור כמה הוא היה צריך עוד להתערב בתוך הטקסט עצמו. אני הבאתי כאן את הדוגמה שהיא בעיניי לא דוגמה להתעלות בה, אבל בכל זאת היא מבהירה לנו את הדברים. אנחנו עכשיו בתוך ניסיון להעביר שינוי משפטי משמעותי. מי שמעביר את השינוי המשפטי או מנסה להעביר אותו זה שר המשפטים, אבל לא הוא מנסח את זה, הוא בעצם משתמש בניסוח של פורום שישב מאחורי הקלעים, פורום קהלת, הרבה זמן, ותכנן את הדברים וכתב אותם, ואחר כך יש מי ש... יש את הפוליטיקאי שמתייצב ומביא אותם לתהליך חקיקה כזה או אחר. אני חושבת שהמשנה עברה תהליכים דומים, היא הרבה מאוד זמן התבשלה. התבשלה בתוך בתי המדרש של החכמים בתהליך שנמשך כמה דורות, לא כמה שנים, אלא כמה דורות. בסופו של דבר היה צריך איזושהי דמות שהיא הייתה מספיק סמכותית ומספיק מקובלת על כל הציבור, מקובלת על כל הציבור, נקודה מאוד חשובה, גם לגבי מה שקורה היום, שכשהיא הופכת את הקובץ הזה לקובץ מחייב, הוא הופך לקובץ מחייב, בארץ ובעולם היהודי כולו. אז אנחנו לא יודעים מה התרומה של רבי לניסוח של המשנה, אבל ברור לנו שיש לו תרומה אדירה בהתקבלות שלה, והיא מתקבלת מיד כקובץ מחייב, שמחליף את החוקים של התורה. זה דבר כל כך מרחיק לכת שלא יכול להיות יותר מרחיק לכת ממנו. אבל מה שעוד ידוע זה שלא הכל נכנס. זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד משניות מאותה תקופה שלא נכנסו למשנה. שזה הברייתות שחלקם מופיעים בתלמודים, מצוטטים בתלמודים, וחלקם מקובצים בקובץ שנערך בתקופת התלמוד, שנקרא תוספתא או תוספתא. אז זה בהחלט יכולה להיות פעולה של רבי, להחליט מה נשאר בחוץ. בדיוק. כן? להחליט מה נשאר בחוץ, ויכול להיות שהייתה לו מעורבות עוד יותר גדולה, אנחנו לא יודעים, יש איזה מחלוקת גדולה במחקר, נגיד ככה. כי מה שיש לפנינו זה רק את המוצרים הגמורים, ולא את התהליך שיצר אותם, בעצם אין לנו אותו. טוב, אנחנו מתקרבים לשעה היהודה, אז אנחנו רוצות לסיים כאן, כאמור, באמת בשמחה ובתודה על ההזדמנות וגם על השותפות והנוכחות וגם על השותפים שמאחורי הקלעים שמקשיבים אחר כך. המון תודה לכולם. תודה רבה. תודה רבה רבה. כל הכבוד לכם. ערב טוב. בשמחה ובאהבה, כמו שאומרים. בשמחה ובאהבה. תודה רבה. תודה רבה. ביי. טוב, ביי. אני סוגרת כדי שאפשר יהיה ללכת לטלוויזיה.